sam ti. Sedi. Sedi. Oh. למה? אבא שלו סיבוב. אני אחרי זה חייב לראות את המגוף פה היום, זה מסתם. נכון. זה הוא שלכם. נכון. בסדר, שווה את זה. לא, מתרגלים. אני אתן עכשיו למוי שיצא. הוא עומד באמצע נגע. כן. אז למה ככה? עבר. מה? לא, אני לא... כדור? בסדר, יאללה בוא ניקח את זה. יפה מאוד. יפה מאוד.
לקח את זה. המסתיר? נו, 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 סליחה, סליחה, סליחה. סליחה, חייב לעלות איתם. טוב, שוב. הרגשת שאתה יכול. באמת? אני צריך להגיד לך שלי. מה? אני בסדר. כן, אבל לא יכולתי לראות. יאללה. נו, באמת. סליחה. יאללה. שלנו. מה? כן, כן, אני יודע. עשיתי יותר רחוק. יש? כמה אנחנו? תגור. לא אצבעות. עבר שלי. קפץ לי. טוב מאוד. טוב מאוד. כן, עליתי ככה. כן. זה בגללך. בזכותך כאילו, שם שלך. בוא נצח את זה. שלוש, שתיים? שתיים, אחד?
Ok. Bon. Ça me va. Ça me va. Allez. Sam. Ma? Che? Andiamo qua. Wow! Cazzo. טוב, מחלצה. רשות שלך. שלוש לכל. יאללה, מצחיק. יפה מאוד! יש! יפה מאוד, יפה מאוד. איי איי איי! חשבתי שהוא כבר ממשיך, באתי לחזור, באתי ללכת, באתי לחזור, באתי ללכת. ישרתי. קיצור, עמדתי בצפירה. כמה? איי, איי, איי. זהו, זהו, חור. תודה שלנו. יאללה.